שלום, שמי ישראל פינקלשטיין, אני ראש בית הספר לארכיאולוגיה ותרבויות ימיות באוניברסיטת חיפה, ואנחנו בפודקאסט של בית הספר. אנחנו משוחחים היום עם פרופסור אסף יסור לנדאו מן החוג לציוויליזציות ימיות, שהוא חלק חשוב בבית הספר לארכיאולוגיה ותרבויות ימיות, והוא ראש מכון רקנטי, זרוע המחקר של החוג לציוויליזציות ימיות ושל כל מה שעושים אצלנו בים. אני מכיר את אסף שנים רבות, למעלה מ-30 שנה, ואסף עסק בתחומים שונים של הארכיאולוגיה, גם ביבשה וגם בים. ואני רוצה לפתוח בשאלה, למרות שאני יודע שהוא עסק בעניינים של הים גם במסגרת הלימודים שלו, כשהוא היה בתוך לימודי למשל הדוקטורט, בכל אופן השאלה שמעסיקה אותי או אותנו כאן היום, מדוע פנית אל הים? תראה, אנחנו מכירים את הארכיאולוגיה היבשתית היטב בארץ. יש עשרות רבות, כנראה מאות של ארכיאולוגים שהם עובדים ביבשה, חופרים ביבשה בצורה מדעית יותר מ-120 שנה. הים הוא מסתורין אחד גדול. אנשים נכנסים לים, שוחים, ולא יודעים שמתחת לרגליהם, בעומק של מטר, מתחת לחול, מסתתרות ספינות, שרידי נמלים, יישובים טבועים ודברים אחרים שאף אחד לא ראה אותם. אז הפוטנציאל המחקרי בים, בארכיאולוגיה ימית, אפילו כזאת הכי רדודה, הוא עצום למצוא דברים חדשים שלא ראו אותם אף פעם. כלומר, ארץ לא נודעת, אפשר לומר כך. זה ארץ טבועה ולא נודעת. נכון, והדבר החשוב, דומני, ואולי תספר על זה מילה אחת או שתיים, שהארכיאולוגיה הימית לא עומדת בפני עצמה, זאת אומרת אחרת, היא עומדת בפני עצמה, אבל היא גם משולבת באיזה מערכת סינרגית עם כל החלקים האחרים. אנחנו בבית הספר שלנו רואים את זה כך, יבשה, חוף, ים. אולי כדאי לומר על זה מילה או שתיים. הכל הוא אחוד, בארכיאולוגיה של הבאה ה-21 הכל הוא אחוד. יש מערכות סחר שמתחילות בים, הספינה מגיעה לנמל והדברים נפרקים ממנה לרציפים ונכנסים לתוך העיר. אי אפשר לעשות רק ארכיאולוגיה של הים, אפשר לעשות ארכיאולוגיה של חלקים מהדברים שיש בים, של ספינות, של נמלים. אבל המחקר הימי צריך להיות מתוך הבנה שזה חלק ממערכות שהן אנושיות. ויש גם עוד דבר, דברים שפעם היו יבשה, יכול להיות שהם עכשיו נמצאים מתחת לים, כמו אותם כפרים וכפרים מהתקופה הנאוליתית, ואפילו נמלים מתקופת הברזל בגלל עליית מהים. כן, היום מתחת, הם בים, כן, היום הם מתחת לפני הים. בבית הספר, אסף, בבית הספר לארכיאולוגיה ותרבויות ימיות יש למעשה ארבעה חוגים. ארכיאולוגיה, ציוויליזציות ימיות, מורשת התרבות ומדעי ארכיאולוגיה. ואני מניח שאתם נמצאים בסינרגיה גם עם ענייני שימור שהם חשובים בים אולי במידה דומה ליבשה, וגם עם מדעי הארכיאולוגיה, לא? כל הדברים האלה הם אחודים. גם השימור של ממצא מהים, כולל שימור עץ, כולל שימור של כלי חרס, צריך להוציא מהם את המלח. גם המדיניות של השימור היא בהחלט אחודה עם החוג למורשת תרבות. כל הנושא של מדעים, של אנליזות של חומרים, של אנליזות של דברים שיש בתוך קנקנים, לזהות מה היה בתוכם, יין, שמן, חומרים אחרים, אנליזות של מתכת מתחת למים, תהליכים שקורים כימיים וביולוגיים שקורים לממצא מתחת למים שהם שונים לחלוטין מאשר יש באדמה. ממצא אורגני עצום שנמצא מתחת לים ומשתמר בשימור מדהים של לאורך אלפי שנים. זאת אומרת, כיום הארכיאולוגיה מוכרחה להיות אחודה. כן, נכון. וכדאי אולי לציין ברגע הזה, בנקודה הזו, שהחוג לציוויליזציות ימיות יש לו מעמד בינלאומי מוצק. החוג לציוויליזציות ימיות הוקם לפני 50 שנה באוניברסיטת חיפה, אחד מהחוגים הראשונים בתחום בעולם. גם היום ברשימה של יוניטווין של אונסקו יש רק 11 מקומות בעולם שבהם יש תוכנית מלאה לארכיאולוגיה ימית, ואנחנו אחד מהם. ובישראל אין עוד חוג כזה. וזה המקום היחיד בישראל שניתן. נכון. ואנחנו גם נותנים תעודת חופר ימי וחופי, שזאת התעודה המקצועית של הארכיאולוגים הימיים והחופיים, תעודה שמאפשרת אחר כך לגשת לחפירות ארכיאולוגיות. נותנת אופק תעסוקתי בעצם התעודה הזו. וגם מאפשרת לעבוד וגם מאפשרת לחקור אחר כך בים. כן.
עכשיו, אז אמרת כבר, ואולי יש שאלות חשוב, בעצם מה הם האופקים של העבודה בים? מה עושים בעבודה בים? דיברת על הכפרים, התקופה הנאוליתית מתחת למים בנווה ים. תן עוד דוגמאות של 1 או 2, 3, 4, של אוניות, של מטענים, של נמלים. אני אשמח לתת דוגמאות שהן קרובות לתקופה שאני מתעסק בה, תקופת הברזל, תקופת הברונזה ותקופת הברזל. כאשר מזה כ-12 שנים אני חופר מתחת לים בדור, באתר של תל דור הקדום, כאשר אחד מהדברים שאנחנו רצינו לבדוק מדרום לתל, זה היכן נמצא הנמל. הנמל העתיק של דור, הנמל שמוזכר גם במקורות אשוריים וגם לפני זה במקורות מצרים מהמאה ה-11 לפני הספירה. מגילת ונמון המפורסמת. מגילת ונמון המפורסם, אותו מצרי שהגיע ונשדד בדור במאה ה-11 לפני הספירה. איפה כל הנמל של הדבר הזה? אנחנו יודעים איפה התל, רק מה עכשיו מחפשים את הנמל. נכון. ואנחנו יודעים או ידעו שיש משהו שנראה כמו רציפים מדרום לנמל, מדרום לתל, בתוך המים. ולא הבנו איך אפשר שיהיה רציפים שהם שקועים, אבל שקועים בעומק כל כך רדוד שספינות לא יוכלו להגשת להם. ובדור יש יתרון בכך שיש מפרצים. ויש מפרצים. אבל אחד מהדברים שאנחנו לא הבנו אז כאשר ניגשנו לחקר של אותם רציפים כביכול, זה שהייתה עלייה עצומה של מי הים. אז לאחר שאנחנו חפרנו, אנחנו הבנו שיש מערכת שהיא בכלל נסתרת מעין. רציפים שהם כיום נמצאים מתחת לסלע שגדל עליהם ולא ידענו שהם קיימים קודם, וחומות ים עצומות שגם היום הן שקועות מתחת למים. זאת אומרת, כל הנוף הזה השתנה לחלוטין בעקבות עליית מי הים. וזה מחבר אותנו כמובן עם העידן שלנו, כי בעולם שלנו שאנחנו חיים בו עניין שינוי אקלים הוא משמעותי ומעסיק גם את ה... ממשלות, מדינות, ארגונים שונים, וכמובן את הצד האקדמי, את העולם האקדמי. אז אם הים עולה, יש סכנה על האתרים אשר נמצאים, לאתרי מורשת התרבות שנמצאים לאורך החוף. אני חושב על החוף הארץ ישראלי. יש טילים גדולים כמו אשקלון שנמצא על החוף. יש ערים שלמות כמו אקו שנמצאות על החוף עם שרידים חשובים מימי הביניים. יש אתר כמו קיסריה. לדוגמה, אז כל אלה נמצאים בסיכון בגלל עליית מי הים, לא? הם נמצאים בסיכון גם בגלל עליית מי הים וגם בגלל העלייה באירועי הקיצון שיש. ברור. אבל זה רק מימד אחד של הסיכון. יש גם סיכון שאנחנו לא רואים. מתחת למים יש שרידים של ספינות שהן נחשפות ואחרי זה מתכסות על ידי חול. בלגונה של דור, מדרום למפרץ הדרומי של דור, יש 26 ספינות ומטעני ספינות ידועות החל מתקופת הברזל ועד לתקופה רגע, אוטומנית. אני רוצה להגיע ללגונה של דור בהמשך השיחה שלנו. אני רוצה ברשותך, אסף, לחזור רגע אחד לעניין של האקלים וגובה פני הים. כן. אני מודע לכך שאתם עשיתם עבודה בעלת משמעות גדולה מאוד בדור, והצלחתם לאתר את התקופה שבה הייתה עלייה משמעותית של פני הים, שהביאה לשינויים גם במיקום הנמל, בכל המערכת אשר על החוף בדור, ודור הוא מקום חשוב כי הוא אחד הנמלים בזכות המפרצים וכל השאר החשובים של ארץ ישראל הקדומה. אז במה מדובר? אחת מהאינדיקציות לעליית מפלס הים זה לראות דברים שהיו אמורים להיות ביבשה, אבל מתחת למים. למשל ראש של רציף. רציף הרי צריך להיות מעל פני הים, לא מתחת לזה. התחלנו להבין שבאקו ובקיסריה וגם בדור יש שרידים מהתקופה ההלניסטית, לערך 300 עד 200 לפני הספירה, שהם נמצאים מתחת לים. והתחלנו לחבר את הנקודות של כל אחת מהאינדיקציות האלה, כולל נקודות על תחתיות של בערות, כי תחתית של בער צריכה לשאוב מים שהם מתוקים, ולא מים שהם מלוכים. ולכן גם התחתיות של בערות נותנות אינדיקציה למפלס מי ים עתיק. חיברנו את כל הנקודות והגענו למסקנה שהייתה די מפתיעה, שבתוך התקופה ההלניסטית, בין התקופה ההלניסטית לתקופה הרומית, מי הים עלו במטר 80 עד 2 מטר בתקופה של 100 שנה עד 200 שנה. ובעצם שינו את כל הגיאומטריה של החוף לאורך חיי ישראל. אבל אני רוצה להיות להקשות עליך, אסף, למרות שאני חושב שאני יודע את התשובה, אבל בכל אופן, ישאל המאזין שיושב מאזין לפודקאסט שלנו,
מי ערב שהים עלה ולא שהיבשה שקעה? זו שאלה נורא טובה, משום שחלק מאותם קירות אינם יושבים על חול או סדימנטים רכים, אלא ממש מיוסדים על סלע. ואנחנו יודעים גם מחקרים גיאולוגיים איך האזורים האלה הם זזים ואיך הם נשתנים, אפילו אחרי גם רעידות אדמה, וזה לא מספיק על מנת לגרום לדבר כזה, לתזוזה כזאת. וזה לא צריך להפתיע, באזורים אחרים בים התיכון יש גם כן עליית מי ים בתקופה הזאת. זאת אומרת, מי הים הם לא סטטיים. ולפעמים גם העלייה היא לא עלייה שהוא רציפה, אלא לפעמים יש פיקים שהם יותר מהירים. וזה מחזיר אותנו כמובן למה שאנחנו יודעים היום ולא ידענו לפני שנים, שהאקלים במרחב שלנו לא היה יציב באלפי השנים האחרונות. אני זוכר היטב שבאתי לאוניברסיטה לפני די הרבה שנים, ובאחד השיעורים הראשונים אמרו לנו, האקלים ב-5,000 השנה האחרונות היה יציב. אנחנו יודעים שזה לא כך. האקלים מאוד משתנה, כאשר כל פעם שהוא משתנה יש לזה גם השפעה על האנשים והדפוסי יישוב, וגם השפעה מאוד מסיבית על דפוסי הסחר ודפוסי התיישבות לאורך החוף. הייתי אומר כאן נסף שזה שהאקלים משתנה, יש לזה היבט של הים שאנחנו מדברים עליו עכשיו, גובה פני הים, הנמלים וכל השאר, צורך בשינויים בנמלים. אם הים עולה, אנשים מבחינים בזה וצריכים לעשות מעשה כדי להתגבר על הבעיה. ובגלל המיקום המיוחד של ארץ ישראל, יש לזה גם היבט של האזורים השכונים, אזורים היבשים, ששם גם כן שינויי האקלים הם מאוד משמעותיים. ייתכן שבאחד הפודקאסטים הבאים נדבר גם על העניין הזה. אבל באזורי החוף, בדרך כלל האקלים הוא יציב. קרבת האקוויפר החופי לפני השטח נותן לאנשים גישה למים דרך בערות, ולכן אפילו בתקופות שהן רעות מבחינה אקלימית, היישובים לאורך החוף וגם היתרון שהם מציעים לזה שניתן לעסוק במסחר ימי ולהביא סחורות ממקום אחד למקום שני, ובכך לסייע בעניין של הרעב, זה מאוד גורם שהוא מייצב ומשפר את העמידות של חברות לאורך הים. עכשיו, אתה כבר ציינת לפני דקות אחדות את העובדה המעניינת שבלגונה של דור, שזה אחד המפרצים שנמצאים מדרום לתל של דור, והוא מפרץ מוגן היטב כי יש כמה איים קטנים שסוגרים עליו לכיוון הים. ובכן, בלגונה של דור במשך השנים אתם עשיתם עבודות וסקרים, קודמך ואתה, והגעתם למסקנה שבלגונה הזאת יש שרידים של 26 ספינות תרופות ומטענים. שהקדומות ביותר, שאותם אנחנו חופרים כעת, מיד נגיד עליהם כמה מילים, כן, הם מתחילת תקופת הברזל, והמאוחרות ביותר הם מהתקופה האוטומנית. חפירות שנעשו בעיקר על ידי החוג לציוויליזציות ימיות וגם על ידי אוניברסיטת טקסס A&M בתוך הלגונה, בעיקר עסקו בספינות שהן מהתקופה הרומית, הביזנטית והאיסלאמית. המון ששם השימור יותר טוב, שימור נפלא. כן, אני ראיתי את זה במו עיניי, שצפתי לי מעל אחת החפירות האלה וראיתי את המחזה הנהדר של הספינה התרופה שנמצאת במים. ואחד מהתופעות הטובות שיש שם, בגלל שזה סגור, החול בא ויושב על הספינות האלה ומשמר גם את העץ ולפעמים גם חלקי מטען. אבל תדמיינו לעצמכם שכל פעם באה ספינה, נכנסת לתוך המעגן, נטרפת על החול. אולי נמלטת אל המעגן. ואז במעגן יש הרבה ספינות, אחת ליד השנייה בתוך החול. מתקופות שונות, ולפעמים אחת על השנייה. תגיד אסף, רציתי לשאול אותך מזמן, בשיחותינו בעניינים האלה, זה ברור שיש כאן ממד הזמן. כלומר, אם שואלים מדוע לא השתמרו ספינות, נגיד מהאלף השלישי לפני הספירה, מ-2500 לפני הספירה, או לחילופין מ-1800 לפני הספירה, אז ממד הזמן משחק כאן. אבל אני אשאל אותך שאלה קצת חתרנית. היו דברים בעבר שבארכיאולוגיה אמרנו, זה בלתי אפשרי. ואחר כך גילינו במשך השנים שנוצרות שיטות, מתודות שעוזרות לנו לראות גם את מה שלא רואים. זאת אומרת, את מה שלא רואים בעין הרגילה, בארכיאולוגיה היבשתית זה מאוד מובהק. האם אתה חושב שיכול להיות מצב שבו בעתיד תהיינה טכנולוגיות ושיטות מחקר שיאפשרו גם לחקור את הספנות לאורך החוף בתקופות שכרגע לא מותירות סימנים? התשובה היא, צריך, בטוח שאנחנו נמצא, משום שיש עוגנים וגם מטילי
נחושת נכון. מתקופת הברונזה, אז בטוח שיש את הדבר ראשון. זאת אומרת, ישנם את האוגנים, ישנם את המטילים שזה המטען, איפה הספינה? בדיוק, ועכשיו השאלה איפה הספינה. אז אנחנו צריכים למצוא את המקום שהוא האמבטית החול המושלמת שתשמר את הספינה. עכשיו בדור אנחנו חופרים שרידים של שלוש ספינות או שלושה מטענים, שבהם יש, זה מתחיל להתקרב לתקופת הברונזה, הקדומה ביותר בהם היא מסביבות 1100 לפני הספירה. רגע, אנחנו נגיע לזה, אבל אני רוצה עכשיו רגע לקחת צעד לאחור, ולשאול אותך את השאלה הבאה, אם לוקחים צעד לאחור. למה דור? דור היא מקום נפלא משום שבדור יש ארבעה מפרצים. זאת אומרת, אם מחפשים מקום שהוא בדרך שבין מצרים לבין לבנון, כמו המסע של ון אמון, כן. וגם בדרך לכיוון קפריסין, וזה בדיוק מקום נפלא שבו בחוף של הכרמל, שממנו אפשר אחרי זה ללכת לכיוון עמק ישראל ופנימה, נכון. ולהעביר את הסחורות, זה בדיוק בצנטרום של הפיילה. אבל עיקר הנכס זה השילוב בין מעגנים לבין הקוויפר החופי שנותן מים ואפשר להצטייד שם. ויש, אני חושב, היבט נוסף, וזה העובדה שהחוף רדוד יחסית, ושבאמת החול קובר את הספינות ושמשמר אותם על ידי כך. זה בהחלט להשתמרות. אני מדבר גם על האינטרס האנושי הקדום להתיישב שם. ברור, האינטרס האנושי הוא קודם כל אם אתה שט בספינה ומתחילה שערה, האינטרס שלך זה מהר מאוד להימלט למפרץ מסוג המפרצים של דור, ובעיקר ללגונה. אז האינטרס הוא ברור. אני מעריך, תקן אותי אם אני טועה, אני לא ארכיאולוג של ים, שחלק לא מבוטל מהספינות האלו, במטענים שאתה רואה בלגונה של דור, אלה ספינות שבאמת הגיעו כבר פגועות אל המקום הזה, נמלטו אל תוך המפרץ ושם שקעו. זה אופציה אחת. אופציה שנייה שהייתה טעות בניווט, mm-hmm. ואז הן מתיישבות שלמות על כמעט. החול. על החול, ואז עושים הנצלה, מוציאים את רוב המטען, כן. אבל את הספינה כבר אי אפשר להוציא כי היא מתמלאת בחול, לא אי אפשר לחלץ אותה. כן, וכאן צריך לעשות הבחנה בין הארכיאולוגיה בים, שהיא בעומק של 3 מטר, כמו שאתה משוחח איתנו על המחקרים שלך, או מה שאני ראיתי בעבודה במעגן מיכאל שנעשית, ועוד נחזור אליה באחד הפודקאסטים, לבין ספינות שנטרפו במים עמוקים, וגם אליהם יש היום שיטות להגיע. השיטות להגיע לספינות במים עמוקים, כמו הספינות שנמצאו על ידי בלארד וסטייגר מול אשקלון, כן, בעומק של 400 מטר, אדם לא יכול להגיע. ספינות פיניקיות, נאמר. ספינות פיניקיות מ-750 לפני הספירה. נכון, כן. ניתן להגיע אליהם רק על ידי כלי רכב רובוטי, ROV, Remote Operating Vehicle, וגם אפשר להוציא משם דגימות. בדיוק. זאת אומרת, סביר להניח שיש בעומקים כאלה עוד ספינות, קשה להגיע אליהם. יש ספינה ליד מלטה, באי שלנדי, ליד האי גוזו, באתר שנקרא שלנדי, שהוא נמצא ב-120 מטר, ולשם כן מגיעים צוללים עם ציוד מיוחד. זאת אומרת, וליד קפריסין יש ספינה במזוטוס, בעומק של 40 מטר, ולשם מגיעים צוללים בצורה מיוחדת. אבל מדובר כאן בהחלט במקומות שנמצאים על סף הצלילה האנושית. זהו, שאם הולכים אל מעבר לסף הזה, אז העולם שאני מניח שבעתיד תהיה כניסה אל העולם הזה, זה עולם בלתי ידוע לחלוטין. יש שם אוצרות בלומים מחכים בעצם. יש אוצרות בלומים בעיקר של ספינות, אבל אני רוצה לעודד אותך בעניין הזה. רוב הספינות שטו לאורך החוף. זה גם כן וגם לא, אבל ברוב הספינות מצאו את סופם דווקא בלפגוש את היבשה. זאת אומרת, אם מחפשים עם יחידת מעמד של חיפוש ספינות, הרבה יותר טוב לחפש ליד נמל, כי שם הספינות מתנקזות ולא בתוך הים, כי שם הספינות התנקזו, וגם שם ימצאו הרבה יותר ממצא, גם של מטענים שלמים, וגם של חתיכות של מטען. כן, וכאן צריך לחזור למה שאתה אמרת, באמת, שיש היום שיטות להוציא ממצאים מספינות תרופות, גם אם הם בעומק רב מאוד, כמו המקרה של שתי הספינות התרופות שנמצאות מול אשקלון, שהן פיניקיות ומהמאה השמינית לפני הספירה, הן מאוד מוקדמות. בהחלט. עכשיו אני רוצה רגע, אם כך, לחזור אל המחקר שלך, יחד עם חבריך, עם תום לוי ידידנו ואחרים, בדור, ובעיקר על הספינה הקדומה, ספר עליה קצת, על המטען הקדום. אז דיברנו קודם על הנמלים של דור מתקופת הברזל,
שאנחנו מצאנו את זה במפרץ הדרומי, ואז אמרנו בליבנו, עכשיו כבר חסר לנו, חסר לנו מטען של ספינה מתקופת הברזל, או אפילו מתקופת הברונזה. הלכנו למקום ששם היה דיווחים משנות ה-80 וה-90 על קרמיקה שנמצאה שם, ומצאנו ממצא שעכשיו אנחנו חופרים אותו, כיום הוא מכוסה בשפה אהבה מאוד מאוד של חול, שבו יש מטען של ספינה של אמפורות מהמאה ה-11 לפני הספירה, 1100 לפני הספירה ולאחר מכן, שיש עליה חלקם כתובות, אמפורות כנראה מהאזור של או קפריסין או לבנון. וזה, איך שאתה לא מתאר את זה, גם מבחינה קרונולוגית וגם גיאוגרפית, זה מתחבר לסיפור של לבן אמון. שמגיע לשם ומגיע ממצרים ונשדעת שם. ואחר כך הולך לגבל. עליה או לידה יש ספינה, יש סליחה, מטען של ספינה, כי עדיין לא מצאנו את חלקי העץ. ובה אמפורות מהמאה השביעית לפני הספירה, ספינה שאפשר לקרוא לה פיניקית. כן. וקערות שקוראים להם שומרוניות, קערות יפות מאיכות טובה. ובמאה השביעית יש כבר סחר חזק עם האזורים שממערב לנו. ומגיעים עד איבריה. כן. עד זה. וכנראה הספינה השנייה היא שימשה בתור איזה סוג מסוים של מכשול ימי, ועליה נטרפה ספינה מהתקופה הפרסית, מהמאה הרביעית או החמישית לפני הספירה. אז יש שם איזה ממש סטרטיגרפיה. 500-600 שנה של ספינות זו על גבי זו. זו על גבי זו. אולי לא שלמות, אבל חלקים גדולים של המטען. זה באמת יוצא מן הכלל, וזה מאוד מרתק מה שאתה מספר לנו, אסף. מה התוכניות שלך לזמן הקרוב? אנחנו ננסה לחזור לדור. אנחנו ממשיכים להכשיר סטודנטים גם מהארץ וגם מחוץ לארץ, גם במאסטר וגם בדוקטורט. אנחנו תמיד מחפשים עוד אנשים טובים. הם לא צריכים להיות הצוללים הכי טובים, הם צריכים להיות הסקרנים הכי טובים. נכון. ויש הרבה אנשים שהגיעו לנו שהם לא צוללים, ולמדו לצלול תוך כדי זה, וזו חוויה מדהימה לחפור אמפורה או קנקן, או חלק של עוגן שאף אחד לא ראה במשך מאות רבות ואפילו אלפי שנים, אין דבר כזה. וזה גם דורש מיומנות של העבודה ממש מתחת למים, נכון? מבחינת שיטות העבודה. ואת זה אנחנו מלמדים בחוג לציוויליזציות ימיות. יש לנו הכשרות שונות שבדיוק מלמדות את הדבר הזה. זה מרתק, ומי שרוצה ללמוד על הסחר הקדום, על האקלים הקדום, על גובה פני הים, על התרבות החומרית, לאורך החוף ומה לא, יבוא לחוג לציוויליזציות ימיות באוניברסיטת חיפה ויצטרף אל מיטב החוקרים שעוסקים בחפירות גם בתקופות אחרות. אתה אסף עוסק בחפירות של שרידים מתקופת הברונזה והברזל, אבל אנחנו עוד נשוחח עם חוקרים, חוקרות וחוקרים נוספות ונוספים שעוסקים בתקופות אחרות. אני שומע את המקשיב למה שאתה מספר לי ולשיחה הזאת, ואני כבר מכין את בגד הים בשביל לקפוץ אל המים בקיץ הקרוב ולפחות לראות מלמעלה מה אתם עושים למטה. תודה רבה אסף, היה מרתק. רבה.